שלו, אורות קוף יוד א', באמצע עמוד בערך הביטחון הפנימי וההתעוררות הכללית הם כל כך עזים, נעימים ואדירים, עד שאינם מפנים כלל את המחשבה הכללית החיה בכל עוזה והדרה לדבר על אודות מצבים כאלה, שהדיבור הפרטי שבהם מוכרח הוא כבר להתאפס באותה הקטנה של דאגת הפרט. כי האורה האלוקית המפולשת באוצר הכלל מכה גליה ברוב אומץ, ואין צורך לומר, ואין צורך לשום חשבון של שלי ושלך. אנחנו מסבירים עוד פעם, מה זה האידאה האלוקית לעומת האידאה הדתית. אבל בין שדיברנו הרבה מאוד קודם על האידאה האלוקית, אבל אנחנו מסבירים עכשיו שבגלות במקום זה יש אידאה דתית. ואז אנחנו תמהים ואומרים, אז קודם לא היה לנו אידאה דתית, אז התקדמנו, הרווחנו. אידאה דתית, הכוונה שאדם פרטי מקיים תורה ומצוות, מתעלה ומתקדש, ומתוך כך מגיע לעולם הבא. אז למה עד עכשיו לא דיברנו על זה? הרי אלה דברים עילאיים, תשובה, לא דיברנו על זה כי זה היה מובלע. כי יש בכלל מנה, בכלל מעתיים מנה. כי הידיעה האלוקית היא כוללת בתוכה את הידיעה הדתית כדבר המובן מאליו. לא רק שרוממות הכלל כוללת את רוממות הפרט, לא רק שהדביקות האלוקית של האומה בארצה היא כוללת את העולם הבא, אלא שאפילו לא מדברים על זה. זה מה שאומר פה, לא יודעים על מה אתה רוצה לדבר. ולא עוד אלא המחשבות האלה, הרעיונות האלה, אנחנו לא עסוקים בהם, כי אנחנו עסוקים ברעיונות הרבה יותר עליונים. הקטן נבלע בגדול, כמו שבאידאה הדתית
הרע במדרגה עליונה לא חושבים עליו בכלל. הרי הקשו הראשונים. איך כתוב בתורה לא תחמוד? הרי אני, האדם הוא חומד, אני חומד. אפשר לומר אל תעשה עבירה, אבל אפשר לומר לא תחמוד. יש לו שדה יפה, תשובה. אדם כל כך חומד את ריבונו של עולם, שאין לו מקום לחמדה אחרת. זה לא מעניין אותו. כמו כוס, שכל כך מלא, אין מה לשים נוסף. אדם הוא כל כך מלא, אלה החמדה ליבי, שהוא לא חומד דבר אחר. אדם כל כך מלא ב"הביתיך בלילה", שהוא לא מתאבה לדברים אחרים. כי הרי אדם צריך לחמוד משהו. כן, הוא חומד דברים אחרים, או לא. זה לא מעניין אותו, זה לא קיים. אותו דבר כאן. האורה הכללית כל כך ממלא אותו, שההוראה הפרטית, הוא לא יודע מה רוצים מהחיים שלו. זה לא מעניין אותו. מה, אז הוא הלך לאיבוד? לא, הוא לא הלך לאיבוד. הוא נכלל. אבל הוא... האור הקטן שלו מובלע באור הגדול, ועל ידי זה הוא מאיר שבעתיים. הפרט נעשה כללי. המקום זה נראה נורא כזה מופשט, אבל זה לא מופשט. זה מהלך של המאה חמישים, 150 שנים האחרונות בעם ישראל, שהפרט נעשה יותר ויותר כללי. זה נשמות אחרות. ריבונו של עולם, אדון כל הנשמות, הוא שולח נשמות כלל. אדם, הוא עולה לארץ. זה לא בשבילו. מה, הוא צריך כל הכאב הראש הזה? כל העוני, כל הסכנה? זה בשביל הכלל. מה, אדם, הוא מיישב את הארץ, זה בשבילו? זה בשבילו, יישב לו בעיר הגדולה ו... יהיה סוחר. אדם הולך לצבא, זה בשבילו? זה בשביל הכלל. או, בשבילו הוא מסתכן? כן, כדי שיהיה לו כבוד. מה, לא תספר סיפורים. הוא נעשה כללי. הולך, מוסר נפשו בצבא, וכן הלאה. אנחנו בגלות היינו פרטיים. אנחנו נעשים פה יותר ויותר כלליים. זה מהפכה נשמתית, איטית, לאט לאט. גם אנשים דתיים, גם אנשים חילוניים. כמובן, לא כל האנשים החילוניים. יש גם אנשים אגואיסטים לגמרי, ויש גם דתיים אגואיסטים לגמרי, נכון, אנחנו יודעים. אנחנו מדברים פה על מהלך שסוחב את האומה. וכמובן לא מדובר פה באותה כלליות שכאן של דביקות אלוקית עליונה. יש סיפור בגמרא
יש מחלוקת קודם בגמרא. ברכות דף ד' ודף ה'. אמר רבי יוחנן, כל הסומך גאולה לתפילה, הרי זה בין עולם הבא. מה זה סומך גאולה לתפילה? ברוך אתה השם גאל ישראל, השם סתי תפתח ובהיגדו. הוא בין עולם הבא. חריף. ומי שאומר ברוך שאמר לו, ומי שאומר 18 לא, הוא פליגה על רבי יהושע בן לוי. כל הסומך גאולה לתפילה של ערבית, הוא בן עולם הבא. רבי יהושע בן לוי אומר לו, אלא תפילות באמצע תקנום, שמע, שחרית, שמע, שמונה עשרה, שמע. כלומר, לדעתו צריך בערבית קודם שמונה עשרה, אחר כך שמע. מחלוקת. אפשר לקבל גמר הברכות שלא בקצר. רבי יוחנן אומר, קודם שמע, הוא סומך על גאולה של ערבית. תודה רבה. דף ד' עמוד ב'. אמר רבי יוחנן, איזו בן עולם הבא, זה הסומך לגאולה לתפילה של ערבית. רבי יהושע בן לוי אומר, תפילות באמצע תקנון. ומה הייתה מפלגת? אם הייתם הקרא, אם הייתם הסברה, מה שאתה רוצה. כל אחד יש לו פסוקים, כל אחד יש לו סברות, כמו אנשים עצמימים אומרים, מה הרב הזה אומר ככה? אז הוא לא יודע מה אומר הרב השני, והרב השני לא יודע מה אומר הרב הראשון. נכון, ככה אנשים אומרים, מה זה? ככה אתה אומר? אתה חולק על הרב גדול? אני לא חולק על הרב גדול, אני אומר, כרב הגדול הזה, אז הרב גדול הזה, ירגע. כל אחד יש לו פסוקים, כל אחד יש לו סברות, כולם יודעים בעל פה את כל הפסוקים של שני הצדדים וכל הסברות של שני הצדדים. אם הייתם, אז מה אתה בוחר? אתה רוצה פסוקים? אתה רוצה סברות? אם הייתם סברה, מה הסברה? רבי יוחנן סבר, גאולה מאורתא נבי אבי, אלא גאולה מעלייתא לא הביאה עד ספרא. הגאולה של הערב זה גם, אלא גאולה מעולה זה רק בבוקר. רבי יהושע בן לוי סבר, כיוון דלא הביאה אלא מצווך, לא הביאה גאולה מעלייתא. זה מחלוקת מאוד מעניינת. מה עם הגאולה של הערב? יש הגאולה של הבוקר, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. יש הגאולה של הערב, אוכלים קורבן פסח, שום דבר לא בכיס. אמנם אנחנו בדרך, אבל אנחנו עדיין בבוץ. אז יש גאולה מעלה איתה, ויש גאולה לא מעלה איתה. היום זה לא גאולה מעלה איתה, זה גאולה לא מעלה איתה. איך להתייחס לגאולה לא מעלה איתה?
מחלוקת מאוד מעניינת בין המזרחי והאגודה. אומר רבי יוחנן, תשמע, גאולה של הערב היא לא גאולה מהלייתא. גאולה מהלייתא זה לבוקר. אבל הגאולה של הערב נמי הווה. זה גם. אלא הגאולה של הבוקר, הגאולה המעולה זה רק בבוקר. כבר גושר מליבי אומר, כיוון, זה לא אביה אלא מצפרה, כיוון שזה רק בבוקר, לא אביה גאולה מלאיתה. זה לא גאולה מעולה. אז הם אומרים אותו דבר. רבי יוחנן אומר, הגאולה של הערב זה גם, אבל גאולה מעולה זה רק בבוקר. רבי יהושע בן לוי אומר, כיוון שגאולה בבוקר, גאולה מעולה זה בבוקר, הגאולה בערב זה לא גאולה מעולה הייתה. אני אמרתי שבערב זה גאולה מעולה הייתה, אמרתי שזה גאולה. אני אמרתי שזה לא גאולה, אמרתי שזה לא גאולה מעולה הייתה. זה דו שיח של חרשים אילמים. זה לא דו שיח של חרשים אילמים. אלא איך להתייחס לגאולה לא מעלה איתה. אומר רבי יהושע בן לוי, אני רק מכיר שני דברים. או גאולה מעלה איתה, או לא. אומר רבי יוחנן, אני מכיר דבר שלישי. גאולה מעלה איתה, לא, וגאולה לא מעלה איתה. אבל גאולה לא מעלה איתה. נמי הווה. נמי הווה מה? נמי הווה. אל תפריע לי באמצע משפט. נמי הווה. זה מחלוקת מאוד מעניינת. המחלוקת הזאת. והשאלה היא, אם אני סומך גאולה לתפילה, אני מתפלל. להתפלל, זה דביקות בשם, זה עבודת השם, זה התרוממות האדם אל ריבונו של עולם. אני סומך את התפילה שלי על הגאולה, שזה גאולה מעלה איתה. בוודאי אני סומך את התפילה שלי לגאולה, בבוקר. גם השמיכה היא חמורה. ברוך אתה השם גאל ישראל מיד 18. בלילה, קדיש, השכיבנו, אומרת הגמרא, איך אתה אומר השכיבנו? זה גאולה, אריכתא, איזה תוספת, וקדיש, בבוקר יש אפילו שלא עונים אמן, עד כדי כך. ומה עם השם זאת הייתי פתח? תפילה אריכתא, זה חלק מהתפילה. איך אני בונה את החיים הרוחניים שלי, את הדבקות האלוקית שלי, בבוקר, על הגאולה. כן, בבוקר, בזמן המלך שלמה, בבוקר. אבל מה בערב? ערב זה מעורבב, אומר רבי אברהם בן עזרא. לערבב, אור וחושר מעורבבים. אתה לא יכול לומר היום, היום. זה גאולה שלמה? לא. זה גלות? לא. זה אור? לא. זה חושר? לא. זה סלט. זה מעורבב. איך קוראים לזה? עלות השחר. יש גם בערב, בין השמשות. יש עלות השחר. זה מצב מורכב, קרב יום, אשר הוא לא יום ולא לילה. למה היום ולא לילה? יום שהוא יום ויום ויום. ודאי, אבל קודם יש סוף. החכמים ראו את שם, את
עלות השחר ב... ארבל, ארבל. אמרו, או, כך גאולתם של ישראל. קימה, קימה. יודעים איפה זה ארבל? גליל תחתון. אם אתה נמצא בכפר זיתים, שם גרה הבת שלי, אתה רואה את ארבל. לא יודעת שגם בערבית התייחסו ליעקב אבינו שהוא בכי האבות. נכון, נכון. איך לא מעניין. כן, אבל לא, לא, זה מספיק מסובך ככה. לא נסבך יותר. דכתיב הסתבך שמו. זה מספיק מסובך ככה. ואז רבי יהושע בן לוי אומר, זה לא גאולה מעלה איתה. כשיהיה גאולה מעלה איתה, אני אסמוך את התפילה שלי על הגאולה. אבל זה לא גאולה מעלה איתה. אני לא יכול לסמוך. רבי יוחנן אומר, זה גאולה לא מעלה איתה. אבל אפשר לסמוך. גאולה לתפילה. זה יש לו סברה, זה יש לו סברה. אנחנו מבינים את שתי הסברות. זה לא קשה להבין. אלא הלכה כמי? כרבי יוחנן. והוא אומר את זה בצורה מיוחדת. הוא לא אומר הלכה ככה. איזה הוא בן עולם הבא. הוא בעולם אחר. האדם הזה. פה בספר אורות כאן, הוא מדבר על הגאולה מעלה איתה. התפילה של הפרט, היה שם בסידור לתריה, נבלעת בגאולה של האומה. החידוש הגדול של רבי יוחנן, זה הגאולה של הערב. אבל פה זאת יש לנו קושיה. אולי רבי יהושע בן לוי צודק. זה לא גאולה מעלה איתה. אתה עלול להסתבך, ידידי. כי זה מורבב. אור וחושך. אתה גאולה מעלה איתה. אתה עולה בעיניים עברות. אבל פה יש אור וחושך משמשים בערבוביה. אם אתה דבק בגאולה, אז בגאולה יש גם חבלי גאולה, יש גם עקבות משיכה, יש גם חוצפה שיבש וזה. קושיה טובה מאוד. כמו שנשאל רבינו הרב צבי, למה החרדים הם נגד המדינה? הוא ענה, חסרות סיבות? חסרות סיבות להתעצבן על המדינה הזאת? חסרות בעיות למדינה הזאת? איגרות של הרב קוק לרב זיידן, הוא כועס על החרדים שהם מדברים איזו ביקורת קשה על המדינה, על המדינה, על הציונות. הוא אומר לרב קוק, אבל באמת יש בעיות בציונות. על ידי שהם צועקים על הציונות, הם מצילים את הציונות. שלא תיפול, לא תסתאב. אז יוצא שהם נגד, אבל באמת הם עוזרים. אז רגע, שאלנו שאלה. אולי אתה תסתבך. אז על זה כתוב פה. ויאמר תווי לסמוך, הלא כסמר גאולה לתפילה, דאבי למאמר, השכיבנו. אמרי, כיוון דתקינו רבנן, השכיבנו כי גאולה ריכתא דמיה. אז אנחנו אומרים השכיבנו בלילה. מה זה השכיבנו? תציל אותנו.
אנחנו נכנסים לדמדומי לילה, תציל אותם. כלומר, בבוקר אני לא צריך תשכיבים. בבוקר האור האלוקי זורח על הכל. אבל בערב, אור וחושר משמשים בערבוביה. אני חייב שמירה. אני חייב לומר, זה טוב בגאולה, זה לא טוב. זה אור, זה חושר. זה טוב במדינה, זה לא טוב במדינה. מה, אתה נגד המדינה? לא, אני בעד המדינה. מה, אתה בעד המדינה? אני נגד המדינה. אתה אומר שהמדינה זה טוב, אז החרדים תוקפים אותך. אתה אומר זה במדינה זה לא טוב, אז החילונים תוקפים אותך. אבל מה נעשה? זה מצב מורכב, המדינה הזאת. יש דברים טובים, יש דברים לא טובים. אתה רוצה. זה מורכב. אתה אומר, זה לא טוב. למה אתה שלילי? אסור להיות שלילי. הצדיקים הטהורים, הם לא מדברים על זה. והרב קוק, הוא לא הביע ביקורת אף פעם על שום דבר. נו, באמת. זה מורכב. אנשים לא אוהבים מורכב. הם אוהבים או הכל טוב, או הכל רע. הכל אור, הכל חושך. הכשל הלוגי של שלילת האמצע. אבל זה מורכב. וזה עלול להימשך המורכב הזה שנים, עשרות שנים, מאות שנים, יכול להיות גם אלפי שנים. אף אחד לא יודע עתידות. נביאים יודעים עתידות, אבל נביאים יודעים עתידות רק מה שהשם אומר להם. מה שהשם לא אומר להם הם לא יודעים. והשם לא אמר לנביאים את הדברים האלה, אומר הרמב״ם בהלכות מלאכים פרק י"ב. אז גם הנביאים לא יודעים. נביא זה לא קוסם, עובד עבודה זרה. אם אני פותח חנות, ארוויח או לא ארוויח? אברקדברה, סרקא נגש על המזלה ועל הבא, אתה תרוויח. זה קוסם. תתחתן עם הבחורה הזאת, מה השם שלה? רינה. איך קוראים לך? רוני. זה טוב. מהשם. אז זה קוסם, הוא יודע את הכל, הוא יודע את עתידו. אבל תראה, התרתנתי עם הבחורה וזה לא יצא טוב. זה באשמתך. אבל מה שאמרתי זה נכון, רק אתה לא יודע. אבל הנביאים, הם רק יודעים מה שהשם אומר. יעקב אבינו, השם לא אמר לו איפה יוסף, הוא לא ידע. יצחק אבינו, השם אמר לו איפה יוסף, הוא ידע. אז למה יצחק אבינו לא אמר את זה ליעקב אבינו? תשובה, הוא אמר יצחק אבינו, אם השם רוצה שיעקב ידע, הוא מכיר את הכתובת. לא, לא צריך אותי. הוא לא רוצה שידע. ירמיהו הנביא לא ידע שהרעילו לו את האוכל והנטות. השם הציל אותו. אבל הוא נביא, הוא נביא, הוא לא קוסם. וקוסם יודע את הכל, לא יודע כלום, יורה לכל הכיוונים, אז תמיד יוצא מדי פעם נכון. אבל זה קוסם. הקיצור, אז זה מצב מורכב. כל ספר אורות מדבר על המצב המורכב הזה. עכשיו תקרא לזה עקבתא דמשיחא, תקרא לזה איך שאתה רוצה. מהלכים מסובכים וקשים. כל העולם הזה הוא ככה. מה שלום הילד שלך, ילד טוב או ילד רע? ככה, ככה. מה נעשה? מה
מה שלום תלמידי הישיבה פה? ככה, ככה. אחד בא לרב ציודה, תלמיד חכם, אומר, אני מלמד תורה כל היום, זה, אני מרמה. אני מלמד דברים שאני לא מקיים. אמר הרב ציודה, כולנו מרמים. זה לא נכון, הרב ציודה לא מרמה. אבל כולנו כן, חוץ מהרב ציודה. מרמים, אז מה אתה רוצה? אם רק מישהו טהור, כמו אברהם אבינו ילמד תורה, תסגור כל בתי הספר. זה מורכבים. אז, בעתיד לבוא, הכל יהיה זך וטהור. אז זה גם הגאולה, המהלך הזה. האורתא, הערב, מורכב. בבוקר, הכל פשוט. הוא מתאר את הבוקר. בבוקר, לא עוד אלא הביטחון הפנימי. אדם יש לו ביטחון פנימי, כשאור השם מאיר עכשיו באומה הישראלית. בהתעוררות הכללית, כל האומה בשמיים הם כל כך רזים, נעימים ואדירים, זה כל כך נעים. איפה כתוב? שיר השירים, זה כל כך נעים, אדם שוכח את הכל, כל כך זה נעים. כמו שאומרים, המרק יותר מדי מלוח, הטבחית מאוהבת, היא חושבת על בעלה היקר, שמה מלח, ושמה לב שהיא לא מפסיקה, היא חיה בעולם אחר, מה זה משנה מלח לא מלח, העיקר שהיא נשואה. אז אדם, זה כל כך נעים ואדיר שהוא שוכח, עד שאינם מפנים כלל את המחשבה הכללית, החיה בכל עוזה והדרה, לדבר, היא לא פנויה. אני לא פנוי נפשית לדבר על הדברים האישיים הפרטיים. אני ברקיע, אני למעלה. לדבר על אודות מצבים כאלה, שהדיבור הפרטי, אישי, עולם הבא שלי, זה עולם הבא שלי. אל תיגע, שמתי פתק, שמור, עולם הבא שלי. למה התיישבת בעולם הבא שלי? ושמתי להחזיק מפתחות בעולם הבא שלי. זה שלי, זה שלי, שהדיבור הפרטי שבהם מוכרח הוא כבר להתאפס באותה הקטנה של דאגת הפרט. עולם הבא של כלל ישראל, זה עולם הבא הפרטי שלי. כי האורה האלוקית המפולשת באוצר הכלל, האור האלוקי שזורם באומה, מכה גליה ברוב אומץ, ואין צורך לשום חשבון של שלי ושלך. שלי שלי, שלך שלך. זה עולם הבא שלי, זה עולם הבא שלך. אל תיגע, אל תיקח. זה לא משנה. זה של כולם. עמוד עין וב, פסקה כף דלת, אשרי איש שחושב עצמו כשיריים לגבי כנסת ישראל כולה, שהיא נחלת השם, שכל מחשבות לבבו,
הגיונותיו, חפצו, שאיפתו, אמונתו ורעיונו, אינם כי אם חשק תמיר אחד להיכלל כולו באוצר חיים זה, להתחסד עם קנדילה דה כנסת ישראל. שיריים של כנסת ישראל. אצל החסידים יש השיריים של הרבי. אני אדם קטן, הרבי הוא אדם גדול. אז אני אוכל את השיריים של הרבי. אז אני שיריים של הרבי. אני סניף קטן של הרבי. יפה מאוד. ופה שיריים של כנסת ישראל. איפה זה כתוב? זה חזר לשארית ישראל למי ששים את עצמו שירה בכנסת ישראל. מתרסד עם כן דילה, זה בהמשך. זה כבר ספר הזוהר. אז הוא סניף קטן, אור קטן בתוך כנסת ישראל. אפשר לקבל את הספר. אורות הראייה, אורות הראייה. אורות הראייה. מה הכותרת של אורות הראייה? פרקים אישיים כלל ישראלי. אז רגע. זה אישי או זה כלל ישראלי? זה אישי, כלל ישראלי. האישי של הרב קוק הוא כלל ישראל. עמוד נ"ד בהוצאה הזאת. שימו אליי עמי. שימו אליי עמי. מתוך נשמתי אני מדבר עמכם. מתוך נשמת נשמתי. מתוך קשר חיים שאני קשור בכולכם. ואתם כולכם קשורים בי. מתוך אותה הרגשה שאני חש אותה עמוק יותר מכל הרגשות החיים שלי. שרק אתם. רק כולכם. כולכם. כל נשמותיכם. כל דורותיכם. רק אתם אינכם תוכן חיי. בכם אני חי. בכם, בחטיבה הכוללת של כולכם יש לחיי אותו התוכן שהוא קרוי חיים. מי בלעדיכם? אין לי כלום. כל התקרות, כל השאיפות, כל ערך של שיווי החיים, הכל אני מוצא בקרבי רק עמכם. ואני זקוק להתקשר עם נשמותיכם כולכם. אני מוכרח לאהבה אתכם אהבה אין קץ. אי אפשר לי להרגיש שום הרגשה אחרת. כל האהבות הקטנות עם הגדולות שבכל תלוחות חיי, הכל עצורות הן באהבתכם. באהבת כללותכם. הכלל שכל הפרטים שלכם בו חווים וחיים. כל אחד מכם, כל נשמה בודדת, שמכלל כולכם, הוא ניצוץ גדול וחשוב מאבוקת אור עולמים, המאירה לי את אור החיים. אתם נותנים לי תוכן לחיים, לעבודה, לתורה, לתפילה, לשירה, לתקווה. דרך הצינור של הווייתכם, אני חש את הכל, אני אוהב את הכל. על כנפי הרוח של חיבתכם, אני מתנשא לאהבת האלוהים, והיא מתחייבת לי, מתבררת אצלי, משתלהבת בלבבי, מצטחצחת ברעיוני. עמכם, עמי, אומתי, עמי, מקור חיי. עמכם אני מעופף למרחבי עולם. עם נצרכם אני חי חיי נצח. עם פערכם אני מלא הוד ותפארת. עם עינותכם אני מלא מחרות. עם הצער שמנשמתכם אני מלא מאורות. עם הדעה והתבונה שבקרבכם אני מלא דעה ותבונה. אוצר חיים הוא לי כל קצב, כל חוק של מעמד רגליכם. ארצכם, ארץ תקוותכם, קודש שלי,
שמע לי מקור החן, מקור פר העולמי, כרמלה ושרונה, מקור התקווה, מקור הברכה, מקור ששון החיים, שיטה, זה קוצים, שיטה ושמירה, זה גם קוצים, שיטה ושמירה, אותים לפניי, הוד ויפעת עד. הבנתם? לא. זה מעל כל הבנה. עמוד נ"ה. ערכו של עם קדוש במוצאי שבת קודש. מי יוכל לשער ערכו הגדול של עם קדוש במוצאי שבת קודש? מי יוכל לפאר כראוי את זיו רוממות קדושת הנשמה הישראלית אשר כבר התנסה וזיו פערה מקדושת היום הקדוש חמדת כל הימים? מי יעצור כוח לשורר, לצייר, לחזות חזון על יקר הדר הגוי הנפלא העולה על במותי עולם העונק חמה בקומתו המסתרע לשחקים המתנסה בקדושת חפצו למרומי שפרירי שחק שחקים אשר שפרירי שחקי שחקים אשר בכל יום השבת אור השם זרח עליו. הופיע אור בסודותיו, בתפילותיו, ברגשותיו, בתענוגיו, בשלוותו ועודו. מי... מה יקרת לי? ולי מה יקרו רעיך האל? מה עצמו רשיהם? נעמתם לי תלמידי חכמים שלי ישראל, חכמי תורה, אנשי סגולה ומעלה. נעמתם לי... צדיקים ישרי לבב, נאמני רוח, אמוני עם סגולה. יקרתם לי כולכם, כל המוניכם. כולו קודש הוא בפנימיות נשמתם. אש קודש יוקדת. רואה אני את כולכם, מתעתר ומתפאר, אני ביופי תואר רוחכם. חביבי לב ילדי קודש לברכה תהיו בארץ. ארץ חמדה, תתברכו על אדמתכם. אדמות הקודש, תשתו לנפיכם. כל זה הוא לא מדבר בזמן המלך שלמה, הוא מדבר היום שהוא נבלע בתוך הכלל. קל וחומר במצבים העליונים המופלאים האלה. במלחמת יום הכיפורים מישהו הביא לי מאמר, ראינו אחד קצין, אוף מילואים, אוף, אני שונא מילואים. יושב לי על התיק שלי מדוכדך, לובש מדהים, אני מרגיש שאני נעשה כללי. ככל זה הזמן עובר, אני נעשה יותר ויותר כללי, עד שאני לגמרי כללי. שכחתי את עצמי, אני כבר לא קיים, אני כללי. ככה מאמר שלם. אמרו לי, תראה. אמרתי, מה החידוש? זה כתוב בספר אורות. אבל הוא לא קרא ספר אורות. הוא חילוני. אתה למדת ספר אורות? הוא ספר אורות חי. עם ישראל. אז הוא לא יודע להסביר את זה במילים ספר אורות. אבל הוא נעשה כללי, אתה צודק, זה קשה מאוד להסביר במילים. לכן, לפעמים מה שלא מצליחים במילים, מצליחים בשירים, לכן קראתי פה שירים, נכון. אבל הוא כללי, נעשים יותר ויותר כלליים. לאט לאט ועוד עוד עוד.
בלי זה, אם לא היינו כלליים, לא היה בניין הארץ, לא היה שיבת ציון, לא היה הקמת המדינה, לא היה צה"ל, לא היה כלום פה. זה לא רק עבודה טכנית, זה נשמה פנימית. הגויים מחזיקים אותנו כלליים. מה? גויים. הגויים. חושבים עלינו כלליים, זאת אומרת, אצלם אין יהודי פרטי, אצל הגרמנים, זה היה יהודים. כתוצאה מזה? הם יודעים שמדינת ישראל זה העם הכי כללי בעולם. השני זה ארצות הברית. הם גם מאוד כלליים. הייתי שם אחרי המגדל התאומים. הכל היה מלא שלטים, כל ארצות הברית. United we are. אנחנו מאוחדים. United we are. כתבו אפילו יותר מזה. With God we are. אנחנו עם האל. United we are. שם הם תופסים את האחדות של העם האמריקאי כמין אמונה בשם. שכחתי מה היה כתוב. United we are. With God, אף אחד לא היה באמריקה. משהו עם האל. אז הם גם מרגישים ככה. אבל אנחנו יותר. הם מקבלים פרס ניחומים. אמריקה. לכן הערבים שונאים אותנו ואת אמריקה, אמריקה ואותנו. הם חושבים שאנחנו באמריקה זה אותו דבר. מה פתאום? אנחנו לילה, לילה, לילה מאמריקה. יש להם כמה דולרים. טוב, טוב. דולר וגמטריה, המלאק, זה לא... לא להיבהל. In God we trust. United we are. זה כתוב על הדולר. In God we trust. In God we trust. In God we trust. And in God we trust, united we are. אז זה גם כזה עם. שמאוד מאוד מדגיש את הכלליות. מי ששב ספיק ספיקה של חצי מרגל, הוא מחוסד. פעם חשבו שכל הקומוניסטים מרגלים. רדפו אותם עד חורמה. מקרטיזם קראו לזה. צריך להיות נאמן. פולארד. מרגל, לא מרגל, כן מרגל, לא מרגל. הם עושים לו את המוות. הוא שוחרר, לא שוחרר, כן שוחרר. קליות. אבל אנחנו הרבה יותר. אבל בי שיש מריבות מדי פעם. כן, אתה בוגד במדינה, אתה בוגד, וצועקים בכנסת. אחר כך יושבים בקפטריה, שותים יחד קפה. לא, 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 לא לבעי. זה לא בריא קפה, אבל לא נוח. טוב, עד כאן היום.